שלום רב לכם. אורח מחוץ לזמן היום הוא פרופסור מן המניין למחשבת ישראל ולפילוסופיה באוניברסיטה העברית. הוא בעל תואר שני ודוקטורט במחשבת ישראל ופילוסופיה כללית מהאוניברסיטה העברית. הוא פרופסור מן המניין ומופקד על הקתדרה על שם גרוס בבית הספר למשפטים של אוניברסיטת ניו יורק. הוא גם חבר סגל בית הספר למשפטים של המרכז הבינתחומי בהרצליה. הוא היה עמית מחקר באוניברסיטת הרווארד בארצות הברית, פרופסור אורח גם בהרווארד וגם באוניברסיטה של פנסילבניה. האורח שלנו הוא חבר האקדמיה הישראלית למדעים, ממנסחי רוח צה"ל, הקוד האתי של צה"ל, והוא גם חבר הנהלת האגודה לזכויות האזרח ובעל תואר דוקטור לשם כבוד מטעם הסמינר התיאולוגי היהודי בניו יורק. הוא חיבר ספרים ומאמרים רבים בתחומי עיסוקו. הפילוסופיה של ההלכה, המחשבה היהודית בימי הביניים, קבלה ופילוסופיה, כמו גם אתיקה ומחשבה פוליטית בפילוסופיה הכללית. שלום פרופסור משה אלברטל. שלום רב. תשמע, יש כל כך הרבה נושאים שאני מרגיש צורך לדבר בהם איתך, אבל אני רוצה לפתוח בנושא שמעסיק את הדיון הציבורי כבר שנים הרבה, במיוחד בזמן האחרון עם הציפייה הזאת לאיזושהי אולי תוכנית מדינית חדשה שיציג אולי הממשל החדש של דונלד טראמפ בארצות הברית, והעניין הוא מדינה יהודית ודמוקרטית. כן. אני רוצה לדבר על החזון, כן, של ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית, ותרשה לי להיכנס לזה דרך פן אישי שלי. אבי זיכרונו לברכה, שגדל בבית יהודי חרדי במזרח גליציה, הגיע לפלסטינה עם תנועת נוער חלוצית, לפני מלחמת העולם השנייה, לפני השואה, עם חזון. והחזון שלו ושל בני דורו היה להקים בארץ ישראל מדינה יהודית ודמוקרטית. זה היה החזון של הדור ההוא. הדור שלנו, שנולד או קצת לפני קום המדינה, או בשנים הראשונות, מה שהוא עשה, הדור שלי, בעצם היה ליישם את החזון של אבא שלי ובני דור. עכשיו, נראה לי שהיום הילדים שלי והנכדים שלי, החזון של הסבא שלהם כבר לא מדבר אליהם. כי הם באו אל המוכן, אז מה מדינת ישראל אחרי 70 שנה? והציונות אחרי השנה 120 שנה מהקונגרס הציוני הראשון. מה המדינה והציונות האלה צריכים אולי להמציא חזון חדש? קודם כל יש בינינו איזה שיתוף ביוגרפי, כי אבי הוא גם מגליציה. ושרד את השואה בגליציה, לא הגיע כמו אביך לפני המלחמה. והיה ציוני ברמה חבריו. וכשאנחנו שואלים על חזון, וכמובן עולים חוק הלאום, כל מיני שאלות, איך אנחנו מגדירים את המדינה הזאת כמדינה יהודית? מה המשמעות של זה? המובן הראשון, ואני חושב שזה נכון לאבותינו, לנו וגם לבנינו, אני חושב, זה שהציונות היא המבע העמוק ביותר לזכות של ההגדרה העצמית של העם היהודי. נכון. ליהודים יש את הזכות ליטול את גורלם הפוליטי בידיהם. זה המובן הבסיסי ביותר של הציונות. לא רק גורלם הפוליטי, גם את גורלם הפיזי. הפיזי, כן, בהחלט. כל המכלול של גורל, גורל קיומי. Mm-hmm. ואם יש אומה שיש לה זכות לזה, זה אומתנו. בהינתן מה שהיא סבלה ושרדה בתקופה שלא היה לה הגדרה עצמית. וזה אומר, וזה נכון גם שהבנים שלנו יזכרו, זה אומר שלמדינת ישראל כמדינה יהודית, יש אחריות על הגורל היהודי, לא רק על אזרחי מדינת ישראל, כי אחרת זאת מדינת אזרחיה, mm-hmm. יש לה אחריות היסטורית לגורל היהודי בכללו. של העם היהודי של בכל התפוצות. של העם היהודי, בהחלט. אם חס ושלום יהודי נפגע באשר הוא יהודי באיזשהו מקום, זה עניין של מדינת ישראל. זה מובן מאוד בסיסי. ברור. עכשיו, יש לזה, לרעיון הזה יש עוד משמעות, וזה חוק השבות. היא אומרת ליהודים, זה ביתכם. יש לכם אפשרות לאזרחות במדינה הזאת, תתקבלו פה, זה ביתכם. המובן השלישי, אם אנחנו רוצים לתת תוכן למובן של המדינה היהודית, זה לוח השנה של העברית. אנחנו עכשיו לוקחים את העברית כמובנת מאליה.
אבל כמו שאמר דוד גרוסמן כשהוא קיבל את הפרס, העברית היא נס. נכון. כן? השפה שלנו, לוח השנה, וגם, הדבר הרביעי, סמלי המדינה שאנחנו מדברים עליהם. והדבר הרביעי אולי הכי חשוב, זה שמערכת החינוך הציבורית של מדינת ישראל, באשר היא נוגעת לציבור היהודי, יש לה אחריות להמשכיות של תרבויות יהודיות. ואני אומר תרבויות, כי אין תרבות אחת יהודית. זאת אומרת, במדינת ישראל, כשילד יהודי הולך לבית ספר, הוא מקבל איזשהו תשתית להיסטוריה, לספרות, כך שהוא יוכל ליצור עולם כיהודי, בכל מיני כיוונים. אוקיי. אז אלה ארבעת המרכיבים של המדינה היהודית. כן, מדינה יהודית. עכשיו בוא נחבר את זה לדמוקרטיה. אוקיי, יפה. עכשיו, המבחן של כל מדינת לאום, כל מדינת לאום, הוא היחס שלה למיעוטים שלא שייכים לתרבות הרוב. זה המבחן האולטימטיבי. ומדינה דמוקרטית במובן הזה, שהמרכיבים הלאומיים שלה אינם משפיעים לרעה על מעמדם של אזרחים שלא שייכים לקבוצת הרוב. דהיינו, היא חייבת להתייחס בשוויון אזרחי, פוליטי, כלכלי, מלא, לכל בני האדם, לכל האזרחים שנמצאים תחת שלטונה. Okay. יהודים ולא יהודים. אגב, פה יש לנו עוד דרך להתקדם בה. ברור. אני הייתי אומר, ההבחנה בין מדינת לאום למדינה לאומנית, אנחנו הרבה שואלים שואלים, מה ההבחנה בין לאומיות ללאומנות? זה היחס למיעוטים. מדינה לאומנית מזהה את האויב מבפנים. היא פועלת נגד המיעוטים. וזה המבחן הראשון. דהיינו שבשמה של מדינת הלאום, איך שתיארנו אותה, ויש לה תשתית מוצדקת, לא ייפגע בשום מובן ואופן מעמדם של המיעוטים שחיים במדינה הזאת. הדבר השני, זה שבשמה של מדינה יהודית לא ייפגע חופש הדת של יהודי. כן, אל תגיד לי, היות וזו מדינה יהודית, אנחנו עכשיו פה נתחיל במדינת הלכה, אחרי הכל זה מדינה יהודית, ונחוקק חוקי שבת וכו' וכו'. שכל אחד יחיה איך שהוא רוצה. התפקיד של מדינה, במובן הליברלי, זה לאפשר לכל אדם להכריע את הכרעות לגבי אורח חייו באופן חופשי, כל עוד הוא נותן זכות דומה לזה שעל ידו. נכון. והאסון, זה יהיה אסון אגב, שמדינת ישראל תפעיל את מנגנון הכפייה שלה כדי להכריע שאלות של זהות יהודית מודרנית. זה לא התפקיד של כנסת של ישראל. המדינה. של המדינה. דהיינו, אם נסכם את זה, מדינת הלאום שהיא מוצדקת והיא הישג אדיר בהיסטוריה של העם היהודי, תיבחן ברמה הדמוקרטית בשני תנאים. האחד ביכולת שלה לשמור על חופש דת, והשני שלה ביכולת לשמור על שוויון. אגב, אם נרצה, הניסוח הקנוני, הקלאסי, ועדיין המוצלח ביותר שנוסח, זה הניסוח של מגילת העצמאות. ברור. כי מגילת העצמאות זה הקרדו של מדינת ישראל. פה באו אבותינו, או בשם אבותינו העיקרים, וניסחו ואמרו, זאת מדינת לאום, אבל היא תבטיח חופש דת, והיא תבטיח שוויון כלכלי, אזרחי ופוליטי, למיעוטים הלא יהודים. אבל עכשיו תראה, הילדים שלנו והנכדים שלנו, כל הדברים האלה שאתה אומר עכשיו, הם נולדו לתוך זה, בשבילהם הדברים האלה מובנים מעליהם. כן, אבל זה מובנים מעליהם, אבל זה משהו שצריך לשמור עליו. כי למשל, הנטייה שעלולה להפוך מדינה לאומית למדינה לאומנית, היא מסע של הדור. הפיתוי להשתמש במנגנון הכפייה של המדינה כדי להכריע שאלות של חופש דת, היא גם פיתוי הדרך. אלה משימות וכו'. אבל אחרי זה, אנחנו שואלים, הרי מדינת ישראל יצרה פלטפורמה, מדינת ישראל היא מין פלטפורמה מדהימה, והדור הבא יצטרך לייצר תרבות, עולם, שפה, מוזיקה, יצירה יהודית. על הפלטפורמה הזאת. על הפלטפורמה הזאת. ואם הם יצליחו בהישגים שלהם, במומנטום שלהם ליצור את זה, זה המובן העמוק ביותר של היותנו פה חברה של מדינת לאום דמוקרטית. אוקיי. Okay. עכשיו, אתה אמרת, פעמיים כבר הזכרת, לאומיות ולאומנות. כן. Okay. זה מזכיר לי, גם כי בימים האלה כולם פה מציינים 50 שנה למלחמת יום הכיפורים ואיחוד ירושלים. ששת הימים. אז בוא תתייחס רגע לדברים שאמר פרופסור ישעיהו ליבוביץ' מיד אחרי מלחמת ששת הימים, בהרצאה שהוא נשא בפורום של פום. הוא טען שם שהגאווה הלאומית
והאופוריה ששוטפת את ישראל בעקבות הניצחון הגדול במלחמת ששת הימים, תהפוך בשלב הבא מלאומיות גואה וגאה ללאומנות משיחית קיצונית. בשבילי, השלב הזה שהוא מתאר כשלאומנות משיחית קיצונית, זה הביטוי שלו בשבילי הוא רצח רבין. מעניין. רגע, כן, בשלב כן. השלישי, המשיך ליבוביץ' ואמר, השלב השלישי אחרי זה יהיה שלב של, הוא קרא לזה התבהמות. יכול להיות שזה השלב שבו אנחנו נמצאים היום. אני לא יודע. והשלב האחרון, אמר ליבוביץ', וזה מיד אחרי ששת הימים, זה קץ הציונות. עכשיו בוא תתייחס לדברים. טוב, אלה אמירות באמת חודרות כדרכו של ליבוביץ'. מאוד חודרות, ויש בהם תובנה. אני הייתי מנסח את הדברים אולי בזווית אחרת מסוימת, בדיאלוג עם הציטוט החזק שאתה ציטטת. מששת הימים הייתה איזו תשועה. תשועה, באמת ניצלנו. כן? אנחנו זוכרים את אווירה של טרום ששת הימים. אבל היא תשועה שהציבה שני פיתויים. הפיתוי האחד הוא פיתוי אסטרטגי. אתה אומר, תשמע, יש לנו נכסים אסטרטגיים. והנכסים האלה הם הכרחיים להגנה על ריכוזי האוכלוסייה של מדינת ישראל. גב ההר של השומרון וכו' וכו'. ובהינתן הקשיים שלנו להשיג הסדר עם הצד השני, על הקמת שתי מדינות, על חלוקת הארץ הזאת. אנחנו נשמור עליהם חסים. נשמור עליהם, כי מי יודע, יהיה פה חמאס וכל העולם הערבי מסביב, כל המציאות הזאת מתפורר וכו'. זה פיתוי שיש בו יסודות רציונליים ממשיים, אי אפשר לזלזל בו, בהינתן מה שקרה פה מ-92 ואילך, שהיו ניסיונות ממשיים להגיע להסדר, אבל הוא פיתוי טרגי. טרגי? טרגי. מדוע? למה טרגי? טרגדיה זה שמסיבות טובות אתה מצליח להרוס את עצמך. כן? זאת אומרת, הוא נתן למדינת ישראל סיבה טובה מאוד להרוס את עצמה מבפנים. מה הכוונה? כלומר? אם אנחנו נשמור את השטח הזה, שהוא באמת נכס אסטרטגי, ויש טענות מאוד טובות לשמור אותו, בסופו של דבר תהיה פה מציאות שלא נוכל להגן עליה. בסופו של דבר, אנחנו דיברנו על הבנים, על הנכדים, בנינו, נכדינו, יהיו מיעוט בארצם, ששולט על מאות אלפי אזרחים, כשהוא לא נותן להם, מאות אלפי בני אדם, נתינים, לא אזרחים, שהוא לא נותן להם בעצם את הדבר הכי בסיסי של דמוקרטיה, וזה את הזכות לבחור ולהיבחר. דהיינו את הזכות להשפיע באופן שווה על גורלם. אז אמרנו, זה לא דמוקרטיה. זה יהיה סוף, דיברנו על מדינה יהודית דמוקרטית. ואגב, לא ברור שאפשר יהיה להגן על זה. כי אחרי הכל חברה עומדת על עמוד השדרה הערכי שלה. וזאת תהיה פגיעה בסיסית בערך, בערכים הבסיסיים של החברה הזאת. היא תגרום לפיצול, היא תגרום לנו לבעיות פנימיות, הרות אסון. חברות לא צריכות, ילדינו לא יחזיקו מעמד בתור מיעוט בארצם. ולכן יש פה בעצם תהליך טרגי. דהיינו, מה שאני קורא הפיתוי הטרגי. ששת הימים נתנה פיתוי מוצדק, שיש בו מרכיבים טרגיים, ולכן העמדה שלי, ואני חושב שלא מעט אנשים בארץ הזאת שותפים לה, ראוי וחשוב לקחת סיכון כדי להימנע מהתוצאה שבעצם... מהפתרון הטרגי הזה. בדיוק. שבסוף של דבר, מה שאנחנו דיברנו, סוף עידן הציונות, איך שאנחנו הבנו אותו. ברור. הצד, הפיתוי השני... אז זה הדבר אחד, זה הפיתוי מה השני? הפיתוי השני הוא כבר יותר אפל. הוא לא יותר טרגי. אפל. כן, הוא כבר לא טרגי. הוא לא רק טרגי. וזה התמורה שעברה הציונות הדתית בעקבות ששת הימים, בזה שהיא, אני חושב, אתה יודע, אנחנו קוראים עכשיו את הפרוטוקולים של ערב ששת הימים. מי שעומד עכשיו, אז בראש הציונות הדתית, חיים משה שפירא, זרח ורפתיק. אגב, אנשים פרגמטיים, מתונים. הפועל המזרחי. מתונים, כמו אבי זיכרונו לברכה. איזה ציונות מאוד מושרשת עם יסודות מאוד פרגמטיים. ואיך תשווה היום את המנהיגות הזאת עם, המנהיגות העכשווית של הבית היהודי, שהם בעצם היורשים של התנועה הזאת? מה קרה פה? מה הפיתוי? זה כבר פיתוי בעל אופי דתי. והוא ככה, הוא לקח את הציונות הדתית מתנועה פרגמטית, פוליטית, שיצרה שיתוף פעולה עם הציונות החילונית לטובת האינטרסים של העם היהודי, אוקיי. ונתנה לה עניין הזה פירוש משיחי. והיא אמרה, אנחנו הגענו
היורשים נתנו איזה פירוש משנה. אחרי ששת הימים, פה הפיתוי האפל יותר. אז זה נכון מה שאמר ליבוביץ'. כן, בהחלט. בהחלט. זה לא נוגע לציבור היהודי בכללו, זה גם לא מתאר אגב את כל הציונות הדתית, אבל זה מתאר מרכיבים שלה. והם התחילו לנהל פוליטיקה על בסיס של תפיסות משיחיות. אתה יודע, יש משפט מאוד מעניין שקראתי פעם בעבוד רבי נתן, שאומר, בשם רבן יוחנן בזכאי, הוא אומר ככה, אם יש לך נטייה בידך, ואומרים לך משיח בא, תא את הנטייה וצא וקבל פני משיח. תמיד, הפוליטיקה היהודית לא התנהלה על בסיס של דחיקת הקץ. כן? גם רב חיים מבריסק פעם אמר דבר מאוד יפה. כשאמרו לו שיש התעוררות אירופאית, חבר הלאומים, יבוא, בעקבות מלחמת העולם הראשונה, יבוא עידן משיחי, הוא אמר, לא שמעתי שימות המשיח דוחות פיקוח נפש. אבל זה גם מזכיר את מה שאמר הרב קוק, נכון? שלא אנחנו דוחקים את הקץ, נכון, אלא הקץ דוחק אותנו. זה הרב צבי יהודה קוק, וזו תפיסה אחרת לגמרי. אז דבר אחד, הצד האפל של זה, נגיד, הבעייתי, זה ניהול פוליטי על בסיס של לדעת סודות האלוהות מאחרי הפרגול. אנחנו לא יודעים, משיח יבוא, לא יבוא, אנחנו מאמינים שהוא יבוא, הוא לא כאן. אבל הדבר השני, יותר בעייתי, זה בעצם הפיכת שאלת הגורל הפוליטי של יהודה ושומרון, של השטחים, לשאלה הלכתית, לא רק לשאלה פוליטית. דהיינו, התבצר איזשהו קו מסוים שאמר, שלמות הארץ היא עיקרון... ארץ ישראל לעם ישראל. בדיוק, וזה עיקרון דתי, ואסור לתת שטחי מולדת, אסור באיסור הלכתי, בלי קשר לשאלה אם טוב או לא טוב. וזה בעצם, מה שזה עושה לוויכוח פוליטי, זה עושה, הופך את הצד השני, לא לטועה, אלא לחוטא. המעבר מטעות לחטא זה סיפור מאוד מסובך. אני אומר, זה הפיתוי האפל. עכשיו... זה גם אפל, כי יש בזה גם נכונות להקרבה של חיים של בני אדם. נכון. נכון? בשביל האבנים. בהחלט. אבל אני רוצה לשאול אותך, שאתה תוכל להגיד לי אם יש דבר, האבנים הקדושות האלה, ברור, אבל... האם יש דבר יותר קדוש מחיים של בן אדם זה... ביהדות? נכון, ובאמת הרבה מגדולי הפוסקים, הרב עובדיה ואחרים, אמרו, תשמעו, השאלה של החזרת שטחים פיקוח נפש, היא שאלה להערכה פוליטית, ואם זה מציל נפשות וזה יעזור לשלום, תחזירו שטחים, זו שאלה נתונה לפוליטיקאים. אבל להפוך אותה לשאלה דתית, זה סיפור מאוד מסובך. וכאן אנחנו מגיעים, אתה הזכרת רצח רבין, כאן אנחנו מגיעים לרגע, אני חושב, יגאל עמיר, הוא לא רוצח מוסת. זה לא יונה אברושמי שרצח את אמל גרינצווייג. הוא רוצח אידיאולוגי. הוא לא פעל בלעת הרחוב. הוא גם לא עשב שוטה בודד. לא, הוא... תראה, כל הדימויים האלה של הסבים, של הרוגות, של ענפים, אם יוצא מעץ, ענף לא בסדר, העץ צריך לבדוק את עצמו. נכון. נכון. עכשיו, מה שהביא אותו לפעולה כזאת, זה הנחה של השלטון, שהשלטון הוא לא טועה, אלא שאין לו לגיטימציה שלטונית, ריבונית, לסוג כזה של הכרעה. וזה כבר משחק באש. משחק באש. זה נכון, ולזכותם של, לזכותה של הציונות הדתית, וזה אי אפשר ליטול ממנה. ברגע המבחן שלה בהתנתקות, היא אמרה, בסדר, אנחנו ממלכתיים, אנחנו לא... נמחה, אבל בלי אלימות. כן. השאלה מה יקרה אם נועמד בפני מבחן אחר וכו' וכו'. עכשיו, אם רוצים להמשיך את הבעיה, שאלת הפיתוי, ופה אני חושב כיוון שאולי ליבוביץ' לא חשב עליו, אבל צריך לחשוב עליו, זה הר הבית. אתה שואל אותי אם אני רוצה להתנבא פה. הבעיה האפשרית, המוקד האפשרי של כל הסכסוך הזה, ילך ויתמקד בהר הבית. זאת התמקדות הולכת ונעשית בעייתית. נכון, גם בגלל זה בכל המסעים ומתנים שהיו, השאירו תמיד נכון. את שאלת ירושלים לסוף. נכון, ואתה אומר, מה זה עושה? כי אנשים מודעים לזה. זה הופך ויכוח פוליטי בינינו לבין הערבים, לוויכוח דתי בין יהודים ומוסלמים. ברור. אתה לא רוצה את זה, אל תיגע בהר הבית. אתה יודע, בהלכה, הם אומרים, אנחנו לא עולים להר הבית, אל תעלו בחומה פה, אל תעלו להר הבית. הר הבית זה המורשת היותר מורכבת, היותר מסובכת של מלחמת ששת הימים. כשאתה אומר, אני מצהיר שם ריבונות, אני לא מדבר על הכותל, ריבונות בהר הבית, זה שלי, אני לא אוותר וכו' וכו'. אתה מכניס
את עצמך למין מציאות מאוד מורכבת של הפיכת הסכסוך הלאומי הזה לסכסוך דתי. אגב, שזה, אם אתה שואל אותי, מה התמורה הכי משמעותית של הסכסוך פה, בעשר, עשרים שנה האחרונות, מול האויבים שלנו, זה בעצם הפיכה של הסכסוך הזה לסכסוך הפוליטי דתי. הפוליטי לדתי. כי האויבים שלנו היום זה חמאס, חיזבאללה, זה לא מדינות לאום חילוניות, שמופעלות על ידי איראן וכו' וכו'. כשהכוחות, נרצה להגיד ככה, כוחות לאומניים אולי בתוכנו גם, שיש בהם יסודות דתיים, שעושים שימוש ציני אגב. חלק מזה זה גם שימוש ציני לא אחראי, לעלות להר הבית ודברים כאלה. אז אני, אם היית שואל אותי, תגיד לי מה הולידה ששת הימים? כן. ששת הימים זו מלחמה שהולידה שני פיתויים, שאנחנו נצטרך להתמודד איתם. הדור שלנו נכשל במובן הזה, בהתמודדות עם המורשת שלנו. האחד פיתוי טרגי, והשני פיתוי יותר אפל. כן. וזה בעצם אנחנו משאירים לילדים שלנו להתמודד עם זה. כן, וניבדל לחיים ארוכים, אולי נצליח פה לעשות משהו, אבל זאת מורשת מאוד מאוד מורכבת. ותראה, לתנועה הציונית יש כוחות חיות מאוד חזקים, והיהדות היא מאוד מגוונת, זה לא רק היהדות הזאת, ויש קולות אחרים בתוך העולם היהודי. Mm-hmm. ואנחנו נצטרך לברר לעצמנו איזו מדינה אנחנו רוצים, ואיזו תפיסה דתית צריכה לנהל, או מהם הגבולות של היחס בין דת ופוליטיקה בשאלה הזאת. ברור, שאלות קשות מאוד. בהחלט. עכשיו, כבר לא נשאר לנו הרבה זמן, אבל עוד נושא שעומד ברומו של סדר היום שלנו בזמן האחרון, הקוד האתי לאקדמיה של פרופסור אסא כשר. כן. אתה היית בין מנסחי הקוד האתי של צה"ל, כן, נכון, רוח כן. צה"ל, יחד עם אסא כשר. לא, זה היה קוד אתי שנוסח כתיקון או כשינוי של הקוד הקודם. ברור. בסדר. עכשיו, איפה אתה עומד בוויכוח שמתנהל עכשיו על הקוד האתי של האקדמיה? אתה איש אקדמיה. אני חושב שיש עם הקוד האתי הזה כמה בעיות, שלוש בעיות לפחות. אחת, קוד אתי זה קוד שארגון נוטל על עצמו. כמו הקוד האתי של צה"ל. צה"ל כארגון נטל על עצמו קוד אתי. לא מנחיתים על האוניברסיטאות מטעם משרד חינוך קוד אתי. זה תקנון משמעת, זה לא קוד אתי. בואו נתחיל מזה. האוניברסיטאות צריכות לטפל בזה, צריכות לנסח קוד אתי. אגב, גם באופן רגיש לסוג האוניברסיטה המאוד מסוימת, שמתנהלת. Mm-hmm. אז זה דבר ראשון, בעיה ראשונה. זה המקום אל שלו. תנחית עלינו. מה, אתה כאילו... עכשיו, הוא עולה על בעיה, תמיד אגב, זו בעיה אמיתית. מורה אסור לו להשתמש בקתדרה שלו, בזכות שלו להורות כפלטפורמה פוליטית. ברור. התלמידים הם לא בני ערובה לשיחה שלו. אבל, ופה לקוד האתי הזה, שהוא אגב לא קוד האתי, הוא תקנון משמעת. כן? יש לו ועדת משמעת. הקוד האתי של צה"ל לא אומר, היא תהיה ועדה שתחקור, שתברר, אפשר להגיש תלונות. הוא מדבר על דבקות במשימה, על מקצועיות, על אמינות, תואר הנשק, ראות. יש לו ערכים. צריך, אם אתה רוצה, תן לנו ערכים מכוונים, אבל לא תקנון משמעת. אבל ברמת התוכן, יש לו הגדרה מאוד מאוד רחבה בעייתית למה זאת פעילות פוליטית. כן? כי הוא אומר, כל דבר ששנוי מחלוקת ציבורית לא יכול לעלות בכיתה. עכשיו, נניח שאני מלמד פילוסופיה פוליטית. אוקיי. כן? ואנחנו רוצים עכשיו לעסוק באחת השאלות הגדולות של פילוסופיה פוליטית, צדק חלוקתי. האם אנחנו בעד מדינת שוק? האם אנחנו בעד מדינת רווחה? אגב, זה דבר שנוי במחלוקת בחברה. נכון. כן? במובן מסוים, פחות מידה. אז כאילו, אסור לך לגעת בזה? אסור לי לקחת עמדה, אסור לי לטפל בבעיה הזאת. אלא מה? כמורה, נניח שעכשיו אני פילוסופית, נניח, לצורך הדיון, מצדד במדינת רווחה. כמורה, כפילוסוף טוב, ברמה הפילוסופית, יש עליי את החובה לנסח באופן הכי מוצלח את הטיעוני הנגד ומה הבעיה בהם. ולהביא אותם בפני הסטודנטים. אבל צריך לזכור, עכשיו בוא נשאל שאלה אחרת, יותר חברה. מה הם מדעי הרוח ומדעי החברה בחברה דמוקרטית? מה המשמעות שלהם? המשמעות שלהם היא לתת לתלמידים, אגב זה נכון בגיל התיכון גם, היא לתת לתלמידים את הכלים הערכיים, הכלכליים, הגיאופוליטיים, לעשות הכרעות כאזרחים. שהם יחליטו בסוף בעצמם. ברור, אבל המורה... שיהיה להם כלים להגיע להחלטות נבונות. הוא צריך לדעת היסטוריה וספרות וכלכלה ופילוסופיה.
כל הדברים האלה, וזאת אחריות שלנו גם כמורים. לכן הקוד האתי הזה, יש לו הגדרה מאוד מאוד רחבה של הנושאים הרלוונטיים לדיון. אני חושב רחבה מדי בהחלט. כן, הבנתי. והוא גם מצר את, יש לו ניסוחים, הוא צריך לעבור, קודם כל הוא צריך לעבור מהאוניברסיטאות עצמם. ברור, זה אמרתי. והוא צריך לעבור ניסוח הרבה הרבה יותר מוצלח. כן. תשמע, יש עוד כל כך הרבה דברים שאני תכננתי לדבר איתך, ואני ידעתי שלא נגיע אליהם. למשל, היה לי נורא מעניין לשמוע מה אתה חושב, אתה הרי כתבת על הרמב״ם, למשל, מה הוא היה, אם הוא לא היה חי בימינו, הרמב״ם מסתכל מסביב, מה הוא היה אומר היום, אבל אין לנו זמן לזה יותר, אז אולי באמת, כמו שחשבתי מלכתחילה, שראוי לעשות איתך עוד 10 תוכניות, ואז נגיע גם לרמב״ם וגם לרמב״ם וגם לרמב״ם, כן. אבל אז באמת תודה רבה לך. תודה רבה לך. שבאת לאולפן מחוץ לזמן. תודה גם לכם שהייתם איתנו. עוד תוכנית של מחוץ לזמן גם בשבוע הבא. שלום רב לכם. תודה רבה.